לקראת 22 מתחילים את ההופעה שלהם. אנחנו יודעים את זה? כן, אנחנו יודעים את זה. אנחנו חתוכים, אף אחד לא רואה את מה שאני עושה עכשיו. Thank you.
Ha ha ha!
שלום, ערב טוב. אנחנו קראנץ' 22. כיף לנו להתארח כאן בפסטיבלון החמוד הזה, לטובת כולנו בעתיד. זה תומר ברוך. זה אדם כהן. אני ארז טודרס, אנחנו קראנץ' 22. כיף, תודה שבאתם. What?
Thank you.
Does it how far we go, his scaly friend replied. The further off from England, the nearer is to France. There is another shore you know upon the other side. Then turn not pale, beloved snail, but come and join the dance. Off with his head!
תודה רבה חברים, אנחנו קראנץ' 22, זה תומר ברוך, זה אדם כהן, אני ארז טודרס, כבוד היה להיות חלק מהערב הזה, תמשיכו ליהנות.